שלום וברכה. השבת אנחנו קוראים את פרשת החודש. פרשת החודש מתחילה בפסוק, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. שואל הרבה, הוא מביא את האבן עזרא, ועוד כמה מפרשים על הפרשה, והוא שואל, לכאורה הפסוק הזה לא מובן. האם אתה רוצה לדבר על השמש, על השנה, תדבר על השמש. אפשר רוצה לדבר על הירח, על החודשים, תדבר על החודשים, על הירח. אבל מה זה החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה? יש פה מסר כפול. יש פה שני עניינים, שתי בחינות שצריך לשים לב אליהם. אז באמת, חודש זה דבר שמתחדש, במילה חדש. כל 29 יום וחצי בערך, הירח חוזר על המקום שממנו התחיל הסיבוב. השנה, הסיבוב שלה זה 365 ימים בערך, תלוי אם זה שנה מעוברת, שנה רגילה וכו'. איך מחשבים את זה? אבל בגדול השמש זה קביעות, זה קבוע כל הזמן, והירח זה משתנה, או בשפה שלנו, השמש זה בחינת איש, והלבנה זה בחינת אישה, כן? אוהבת בגדים לבנים. עכשיו, איך זה בעבודת השם בעצם? אז יש בנפש וגם באדם וגם בעולם, יש דברים שהם קבועים, ויש דברים שהם חדשים. ואדם אוהב וצריך גם את זה וגם את זה. תן דוגמה. אתה מזמין חבר לסעודה. אז אם תגיד לו, תשמע, יש לי לחם ומים בבית, כדאי לך לבוא, זה לא נשמע מעניין. אבל אם אתה מספר שיש קינוח מעניין ואיזה יין טוב, אבל באמת, הבסיס של הסעודה זה לא העוגות והגלידה בסוף. זה קינוח נחמד. אי אפשר לעשות סעודה שלמה רק על הקינוח. אבל מה? שמזכירים משהו כדי לעורר, מזכירים דווקא את הקינוח. זה העניין שהבדל בין שגרה לבין חוץ לשגרה. יש את השנה, יש את השגרה. אבל יש את חג הפסח, יש את ליל הסדר, יש את חודש ניסן. ניסן זה לשון נס. הבחינה של ממד הזמן, ניסן מסמל את הניסים, תשרה מסמל את דרך הטבע. כמו בחינת איש ואישה. באמת, צריך את שניהם. זה לא אחד יותר טוב ואחד פחות טוב. את הבסיס צריך תמיד. הסעודה צריכה לאכול משהו מזין. אבל גם הסיום והפיניש זה משהו מיוחד, זה משהו חשוב. אז זה בעצם סוד שנקרא סוד העשן בקבלה. עולם, שנה, נפש. יש בעולם את הזמן הרגיל, ויש בעולם את הזמן של הניסים, חודש ניסן. יש חודש תשרה ויש חודש ניסן, וגם בנפש. יש את בחינת השגרה, בחינת האיש, שהוא דואג לפרנסה היומיומית, ויש בחינת האישה, שהיא דואגת להתחדשות, לפרחים, לקינוח המעניין ולשמחת החיים. וזה העניין של השיתוף פעולה בין שמש ללבנה, בין איש לאישה, בין שאר השנה לליל הסדר, וזה העניין של ההבדל בין גלות לגאולה. כדי שתהיה גאולה, לפני כן יש גלות, רק מה? מוסיפים את האלף, שזה מסמל את אלופו של עולם, את הקדוש ברוך הוא, בתוך הגלות, ורגע שמכניסים א', שזה עניין של אור, אז הופכים את הגאולה לגאולה. שפסח כשר ושמח.